תזמורת הצורות, כתבה ריקי זקן. מלבן ריבוע ושבלול החליטו לבצע תעלול. הזמינו משולש וגם עיגול. יחד זחלו אל הלול. ובלול לנה הדוגרת מסלקת את השבלול הדביק. לך מכאן, אל תציק. ציק ציק ציק, מלבן וריבוע ציק ציקו. אוי ואפוי, הם יאירו את כל הלול. ציק ציק צוק, משולש וגם עיגול ציק ציקו. אוי ואבוי, איזה תעלול. מלבן, ריבוע, משולש ועיגול. והמנצח, מר שבלול. מצקצקים להם בלול. ולא ככה לתזמורת, כי ללול אינה שייכת. לא כלי זמר, לא זמר, לא זמרת. הלול שייך רק לדוגרת. זקוקה היא לשקט, לשינה מתוקה, עד אשר אפרוחה יבקע. לך מכאן שבלול, קח איתך מלבן, ריבוע, משולש ועיגול. לכו כולכם לטיול וקץ לתעלול. היונה, כתבה ריקי זקן. אמרינה יונה, לאיזה שם את עונה? גור גור גור, כל היום. והנה הגעתי, צאי, אמרי שלום. ואמרינה יונה, לאיזה שם את עונה? אולי שמך אופרה? אולי שמך רננה? והיונה לא עונה, גור גור גור, הומה הומה. ואני רק רציתי לדעת מה שמה. היונה לא עונה, רק אפה ושוב שווה לשבח שלה.